יוטה! אמא! אמא, איזה שמנים! אז זה משחק ממש כיף, כי שיחקתי המשחק הזה הרוב, אחרי שחקו אותו גם זה אחד הכיפים פשוט, זה לחקור מלא מקומות, עוד מעט כמה חברים קשו אלינו, וואי, שהם גם טובים. אין לי כדורים. אני אומר שכרגע RPG מה אתה אומר? יאללה, צריכים משהו, תשיג מלא מעט, סבבה? חזר לי. יאללה אחי, תשיג מלא מעט, עפים מפה. אין לי כדורים לכלום, אני חייב כסף. כן, גם אני. זה התחלת המשחק. סליחה שלא העליתי, אבל תאמין לי שבאמת שיהיה לי זמן, אני אעלה מלא, באמת מלא. זהוס! מצאתי זהוס! מה? עד אני שם. תזמונים בילי, אדוני קוץ טלוויזיון. ביי ביי יוטה. מה? למה אתה נותן לי לקחת את זהוס? זהוס? אוי, טוב חבר'ה, תקשיבו, אני במיליון הקרבות כמו שטובים, אני משתגע, זה יכול לקרוא את הכספת, מה אני צריכה? תקשיבו, תקשיב, להיות לעשות לך מלא מס, וגם אם באחרים בוסים אנחנו עובדים מהעובדים. לא, אני חרש. אגב, זה ההבדלי. השתגר למקום מעט, השתגר אליי, סבבה? רגע. You're the goal. ופתאים אותם? אתם יודעים שלא קוראים לו יוטה, קוראים לו הבבוק יוצא. כן, כל הזמן הזה, הסתרתי את זה. תמות ותמות. זהוס! כן, כן, הצלחתי לקחת את זהוס! גם לי יש. תקשיב, בוא אליי, בוא אליי. רגע, לוקח פה הרבה דברים. יאללה בוא. אני תותח. דר, לא, שם. כשהתחלתי להיות פה עם הזומבים ברוקנט, אם אתם רוצים שנעשה חלקים, אני חושבת שזה דווקא יהיה סדרה טובה. אני ויותם והבבוק יוצא ננסה כמה שיותר לעלות לכם סרטון כל יום. איך אתה השתגרת? תגיד לי, הרסו לי את הבניות! הרסים לי! תרדו לי מהבניות! תרדו מהבניות! די! הם הרסו את הבניות. לא, הרסת לי את הבניות. זה לא אני, זה הזומבי. איזה חוצפנים. בוא אליי.
להראות להם. איזה שמנים, אחי. נראה לי אנחנו תקועים פה, אני אגיד לך האמת. יודעים אותה. הייתי להראות. זה לא יעזור לו. יש לך מאץ? לא. גפני. זה קשה להשיג פה מאץ. כן, זהו. אני חושבת שאני אעשה פה קפיצה מטורפת וזהו. טוב, חיים רק פעם אחת. לא, זהו, זה כמות כדי שנוכל לחזור. אוקיי, ועכשיו תעוף אל המיליון עצים, על המלא עצים. מיליוני עצים, אתה תוריד אותי. אני חושב מה אתה תוריד. אוי, עכשיו תוריד אותם. אין להם זכות דיבור. מיליון זומבים. תביא לי את המאץ שלך, תביא לי את כל המאץ שלך עכשיו דחוף, אני צריך. תודה. וואי, יש לך תאונות. אנחנו הולכים עכשיו לאי השלג. מה סגרים, אני מביא אותך. זה יעזור לך? פוץ! לא, מה? פוץ! טוב, תבוא. שם אלדות! תבוא עכשיו, תבוא. למה יש פה פטיש? בבויה. יש לי פטיש, תראי רגע! לא כדאי לכם להתעסק איתי! יש לי תוך... אימא'לה, די! תבוא. לא! זה היה רייד כזה. לא! יש פה פלום! מה? יש פה מעבורות של זומבים! לא! די! מי אתם? לא, אתם לא יכולים להוריד לי את זה. לא! מה? איי, סניקי בוי. איי, סניקי בבויה. יאללה, תבוא כבר, מחכים לך. מחכים רק לך! מחכים הכי גדול. כי אתה לא... תבוא. I need you. אני יוצר במקורות מאץ במתן. אם הצופים יראו במה אני מתעסק פה, הם יבינו, אחי. מה זה? אתה נגד זומבים, אחי! אחי, סקרי לפה, ביצה, רימונים, אחי. זהו, עכשיו אתה יכול לבוא, הצופים מחכים. הצופים בוכים. לא, אני מת. סתם. כן, גם מסתדר לי לפה הרבה כסף. והרבה זומבים גם מסתדר לי לפה, אתה יודע? יואו! כבר נכנסתי לתוך מקום השלג. מה תודה? יש פה זהו. אמר להם. תודה, אני באה אליך. זה עוד כלום. זה עוד כלום, באמת כלום. או אין בסלק. מה אתה עושה? תביא לי את המאץ שהשגת, אם בכלל. כמה השגתי? כמה? 2. שתי בניות? 200. 200? לא, רגע, עדיין לא 200. תודה! מה? אני רגע, בינתיים תמשיך לבית של השלג. אני... לא, אני כל הזמן רוצה אני הזה שיהיה פה, תראה. כאילו, זה לוקח די הרבה זמן. צריך מלא. אחי, אתה יודע כמה לוט אני מזיק פה? יש לי גם את הערך שהורגת את כל הזומבים. כן, אבל אני צריך מאץ, אני צריך שאם היה לנו אולי עוד מישהו שאולי יצרף, אז היה לנו אתה אוסף מאץ ואז הוא בא אליי עם איזה לאנץ' זה אפשרי. אבל כרגע זה המסע שלנו. בואו. קוואבק. לא, זהוס.
שקרה? פרצנו לתוך בית השלג, נראה לי יש פה מלא כסף. וגם מלא זומבים. וואי, אחי, בבנק יש 255 לכל עץ. לכל עץ. לכל עץ, אחי. אני אשאיר. 270, אחי, יש לי 628. אני יכול להשקיע בביזנס. מה אתה אומר לעשות את זה? נשק ומיתיק. טוב, אחי, השקעתי ב50,000 שקל. מה זה עשה? שלמתי 50,000 שקל על מה? על מה? רק כל הרגליים שקצת שערות? זה עשה, אחי. טוב, תתעלמו מה שקרה פה, אנחנו ממשיכים במסע. בינתיים חבר שלי, לא יודע מה הוא עושה שם. אתה חוצה מאץ? תקשיב, התיבה הזאת, אני חוטב אותה וזה מוביל מיליון מאץ. וואי. יש לי גם חרב, תוריד לי את כל הזומבים במצב וגם מהם מגיעים. עדיף לא שלא תדע. כמה זומבים אני חושבים. וואי, אתה חייב לבוא לחצור בשלג. 480 לכל עץ אחד קטן. עץ אחד קטן, אחי. קטן. 480. אני הולך לעץ הענקי כזה, אבל 1,000 כזה. מה אתה אומר, לבוא אליך? כן, עכשיו דחוף. כמה עץ יש לך? 510, 630. כמה עץ יש לך? רק למצח. כמה עץ יש לך? 1,500 ומשהו. אבל תבוא לה... עץ? כן, עץ. וואי, יש לי רק 320. כן, אחי, אתה לא מקבל עץ קטן אתה מקבל מינוס 360. כרגע אני על 758. יואו, כמה זומבים! אני רואה את כל זה לקבל מיליון יואו. אם אתם רואים את המטריה, תקשיבו אם אתם משחקים במפה הזאת, אני אגיד לכם איך קוראים לה. עוד מעט נסיים את הפרק, נראה לי עוד כזה 5 דקות כזה. אפילו יותר כזה. טוב, נסיים עוד אחר כך. זה פרק ארוך. רק אומר טוב, זה היה הסרטון של היום. ליאור, תגיד שלום. בנינו עד השם. שלום. המסע הבא זה יהיה בעצם לתוך האש. שכחתי. טוב, זה הסרטון היום.